יש לי בחור חזר בתשובה, אני חייב לספר את זה. והוא שיהיה בריא היה איש מועדונים. לא היה לו הבדל, נשואה, רווקה, זה לא משנה. לא היה לו הבדל, לא היה לו הבדל. איש מועדונים, אוהב, אתה יודע, סטלות וזה. הוא יום אחד בכוח הביא אותו לשיעור שלי. השיעור שלי היה בנתיבות. נתיבות או... נתיבות. יצאתי מהשיעור הזה, דיברתי על הנושא שדיברתי, אומר לי, וואלה, נגעת בי, הרב. אמרתי לו, מתי? היה לי בשיעור, אמרתי, סבבה. אמר לי, וואלה, אהבתי את השיעור, אבל תשמע, הרב, זה קשה. אמרתי לו, מה קשה? אומר, אני חולה, הרב. אמרתי לו, גם אני. לא, אומר לי, אני חולה, אמרתי לו. גם אני חולה עליך, אמרתי לו. לא, הרב, אני חולה. אמרתי לו, מי לא חולה? מה? כולם חולים, כל אחד והחולי שלו. יש אחד חולה על הילדים שלו, יש אחד חולה על השעון שלו, יש אחד חולה בראש, יש אחד חולה, ומה אתה חולה? אמר לי, אני חולה נשים, הרב. אמרתי לו, זה לא טוב. זה לא טוב. זה לא טוב, אמרתי לו. אמרתי לו, תהיה חולה על הילדים שלך, תהיה חולה על אמא שלך, לא צריך להיות חולה, תהיה, תחיה. יש, אומר רבי נחמן, לכל אחד יש חולי. לכל אחד יש חולי. כך אומר רבי נחמן. ויש חולי שיש לכולם, הוא בנפש. ויש אחד שהחולי שלו בנפש, זה כעס, נשים, כספים, חולי, הוא חולה, הוא יש לו תאוות. ואז אמרתי לו, גם אני חולה על הילדים וזה וזה, וזה אומר, אני חולה נשים. אמרתי לו, אבל שמעת עכשיו מה שסיפרתי? הוא אומר, כן, וזה אמרתי לך, נגעת בי. אמרתי לו, מה אתה עושה מכאן? אמר לי, שלא תבין, אני ארגנתי מסיבה היום בלילה. אני באתי כי הכלב הזה, על חבר שלו אומר, הביא אותי. אמרתי לו, למה הוא כלב? הוא אומר, כי אני אחרי השיעור הזה לא יצא אותו דבר. אני אמשיך, הוא אמר, שלא תראו אותי, אני אשחק אותך, כאילו אני איזה אישה, הוא צריך להרשים אותי. אמרתי, רציתי להגיד לו, חולה, חולה, אחרי הכפר עליך, אני גבר אחרי הכל. אמר לי, הכלב הזה וזה, אמר, שלא תראו אותי ככה, אני אמשיך, הוא אומר. אני ארגנתי מסיבה, אני אמשיך, אני לא משתנה, הוא אומר, אבל... עשית לי משהו. אני ככה הסתכלתי עליו, אני ראיתי, אני, אתה יודע, אורחות צדיקים מביא בשער, שער הרביעי, שער העזות. אומר, אתה רואה לאדם על הפנים שלו שיש לו עז פנים. תראו, אני קניתי את האוטו, באו אליי שתי בחורים עמדו בחוץ. אתה רואה עליהם, ביישו, כזה. אתה מסתכל עליו, אתה אומר כפרה עליו, זה אחד, בשנייה אחת, הופך להיות בעל תשובה הכי גדול בו. למה? יש לו את מידת הבושה. יש לו את המידה של הבושה. הרי עזות היא ההפך מהבושה. מתחיל אורחות צדיקים, שער הגאווה שזה רע, ואז מגיע לשער הענווה שזה טוב. שער הבושה שזה טוב, שער העזות שזה רע. ואז מביא רחמים, אכזריות וכו' וכו' וכו'. אחד הדברים, אתה רואה סימנים על בן אדם שיש לו בושה, יש לו בושת פנים. ובושת פנים לגן עדן, אז פנים לגיהנם. וכמו שראיתי ככה לבחורים פה שאמרתי איתם, מה זה, נין חמודים, תוקים, אנשים, אתה יודע, באמת, ביישנים. ראיתי כזה ביישן, אמרתי, תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו, מה? אמרתי לו, בי נשבעתי. אם היית שומע את השיעור הזה, שהיית בן 16, לא היית מגיע לאן שהגעת. אז אומר לי, ברור! אמרתי לו, ולמה עכשיו ששמעת בגיל, כמה אתה? אמר לי, 34. ולמה בגיל 34, 18 שנה אחרי זה לא ברור? אמר לי, כי אני כבר טבוע שם, רבנו. אמרתי, אתה רוצה לשמוע ממני משהו? אם בגיל 16 לא היית מגיע לזה, לא היית עובר את מה שעברת, אתה היית במקום אחר, אתה נשוי? לא. אתה רואה, אולי היית נשוי היום. יש לך ילדים? יש לי ילד מחוץ לנשוי. יהודיה? אומר לו. אמרתי לו, תראה כמה עבירות היית מונע. אבל רגע. אמרתי לו, אבל תראה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הוא הביא אותך לשיעור היום שאתה יכול להפוך את כל ה-18 שנה האלה מעבירות לזכויות. מתעמל את האור. שמדי, זה היה לפני 3 או 4 שנים.
הוא לא הבטיח הבטחה, לא נשארנו איזה בקשר טלפוני או משהו, לא, לא. דבר אחד כן. רגע לפי שלך חיבקתי אותה, נשקתי אותה, אמרתי אותה, תקשיב, חיים שלי. אין דבר שלא עברתי, ראיתי, נגעתי, עשיתי בעולם הזה. ואם רק תמשיך לטעום מהטעם של התורה, אתה תיגאל מהטעם שיש בחוץ. אבל תבוא איתם. לא אצלי. לך לכל מי שאתה רוצה. כל יום קח לך שעה, שעתיים. אל תבטיח לאף אחד כלום. לא להשם, לא לכלום. לעצמך, שעה, שעתיים ביום. תקשיב לי. אל תלמד עכשיו, אל תשמור כלום. לא ביקשתי ממך שבת, נידות, תפסיק. שעתיים תורה. אבל לא של, לא של איזה קקמייקות. לא של השם אוהב אותך, ובוא נעשה לך תיקונים. לא, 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 לא. עזוב את הפנצ'ר מאחרים והמוסרניקים. עזוב. תבוא לשיעור תורה של מוסר. מי שאתה רוצה. מי אתה אוהב לשמוע? אומר, אני לא, לא, אני לא, אני לא, אני לא מחובר לזה. כאילו, אתה אחי, אני לא סובל לשמוע אותך. אמרתי לו, למה? אומר, כל פעם שהכלב הזה משמיע לי אותך, אני אומר לו, חבט, חבר אותו. למה? הוא אומר, אתה מחייב לי. אז למה באת היום? זה שיבש אותי. הוא אומר לי, זה אמר לי, אם אתה בא איתי לשיעור תורה, אני בא איתך למסיבה. בי נשבעתי. אמרתי לו, אחרי השיעור תורה, אתה לוקח אותו למסיבה? לא, אני מוכה לכלב הזה, עזוב. אני אלך לבד, אני. אמרתי, תזכור, אתה עוד תחזור בתשובה עם אמא של התשובה. אתה תרצה, לא תרצה, אתה שייך לתורה, אתה. לך, לך. לך, עזוב את הכלב, לך. היה יום רביעי, חמישי, יום ראשון. הוא היה אצלי בשיעור, הייתי בסדרות. הסתכל עליו בשיעור, כל השיעור ככה. שופך אותו. הכנתי שיעור על משהו אחר. דרשתי לו, כל השיעור רק בשבילו. אמרתי, זה נעזרת בתשובה, 40 ילדות ניצלות כל יום, משתבר שמולד. זה... אמרתי, זה נתן זוצית הזה. זה אני תופס אותו, בחורה, בחורה לא זה, מציל 40 ילדות כל יום. הוא גם בחור יפה, אתה לא יודע, שמע, אני יודע לפרגן, בחור יפה. כאילו, שמרתי ממנו מרחק שלא יגע בזה, פחדתי ממנו. למה הוא הסתכל עליי, אמר לי, הרב, נגעת בי, ואני יודע. אני מפחד עם הדברים האלה. מי? מה קרה? אני יום אחד בא לי בחור נשיקות, חיבוקים, אמר לי, הרב, אני דו, הלכה לי היד. לא הבן בתך, דו, אמרתי, דו גלגלי, אופנועה, לא... לא משנה, השם מחזיר את הנה, שתבר שמו. אני הכנתי שיעור על משהו אחר, תקשיב, גאוש, כל השיעור, אני יושב ככה, אמרו לי להבדיל, ואני נכנס, ואני אומר, מה? וככה? לא! זה יחזור רע! והוא קרא כל השיעור. והוא כזה, די, למה באתי? די. ידעתי לא לבוא, ידעתי. ואז אני כזה, אני כזה בשיעור אומר, ואתם יודעים ככה וככה, ופתאום כזה. אתם יודעים ככה, ואנשים בחרו בשיעור, בסדרות זה. יצאתי מהשיעור, חיבקתי אותו, נשקתי אותו. אמרתי לו, מה אתה עושה בו בשיעור? אומר לו, שמע, 50 סיבה, 60 סיבה, אני עובר את העבירות האלה, אני עושה אותן ואני אומר לבורא עולם, מה אני עושה פה? קח אותי מכאן! הוא אומר, אתה לא מאמין. נכנסתי לאיזה חדר שם. ואני אומר לה, תגידי מה, לא משמע, לא הבנתי, מה, משעמם לך? את לא מכירה אותי אפילו. תראי איך את נראית, כולך שיקורה, לכי הביתה. לא, אתה זה, ושום זה, אומר הרב, אני גדול. מה עשית לי? אמרתי לו, כלום, לא אני עשיתי לך. למה באת היום? אומר, באתי להגיד לך, מה, אני לא יודע, אני... שיבשת לי את המוח. אמרתי לו, ואיך היה השיעור היום? מה זה, איך היה? איך ידעת שאני אבוא? אמרתי לו, לא יודע שאתה בא. אומר, אז איך ככה? אמרתי לו, כל מה שדיברתי לא היה כתוב בכלל.
אומר להם, הסתכלת על הדף. אמרת לו, נו, אז מה? זה סתם, נשחק אותה. טוב, הרב, אתה יודע, איך מתחילים? אמרתי לו, שטויות, זוכר מה אמרתי לך, שעתיים ביום תורה, כן? תמשיך. זהו, זהו! ואתה כזה, איזה קיצוני, שעתיים ביום תורה! תאכל, תשתה, תעשה מה, שעתיים ביום. היום הוא אברך כולל. הבת שלו היחידה, מהגויה, הגויה איבדה שתונות, השתגעה, הושפזו אותה. הוא גייר את הילדה ומגדל אותה לתלמוד תורה בחב"ד בדרום. חצי יום לומד, חצי יום עובד. ממה? משיעור תורה. עכשיו מי שירגן את השיעור תורה, הוא עולה לשמיים עם עבירות, זכויות. הזכות הזאת, לך תדע, תחסה לו את כל העבירות שעשה בחיים. כי כל המזכה את הרבים מנחת בעל ידו. מה אני רוצה מכם היום? אני רוצה קביעת עתים לתורה.